הילדים. אסתר לבנון מקיבוץ גזית, בבקשה. ערב טוב לכולם. שמי אסתר לבנון מורדוך, אני מקיבוץ גזית, שאחת החברות הצעירות שלנו היא בת לזוג הורים שנחטפו בכפר עזה. היא עצמה בת כפר עזה. כשדיברנו, אני מנהלת את קבוצת המחאה של האזור שלנו, וכשאמרתי שאני יוצאת היום להפגנה בירושלים, כמובן שמלבד הגבות שהורמו, השאלה הייתה כמו החברה ששאלה קודם, מה, עכשיו זה הזמן כשכולנו נאבקים למען החטופים? אז אני אומרת, אין זמן אחר. כל דקה נוספת, ואני אומרת את זה באמת בלי להתלהם ובקור רוח, כל דקה שראש הממשלה הזה שקרא אותנו, שיסה אותנו, פילג אותנו, החליש אותנו, חיזק את החמאס כעמדה בסיסית שלו כדי להחליש את הרשות הפלסטינית מתוך מניעים אישיים שלו ושל קבוצת החנפים שלו, כל דקה שהוא נשאר בשלטון היא נזק. אין שום סיבה לחכות. לא יגידו לנו חכו אחרי המלחמה, כי האינטרס של האיש הזה הוא להמשיך במלחמה ככל שיוכל. כל יום נוסף של מלחמה מעריך את ההדבקה של הישבן שלו לכיסא הרוהם. אנחנו לא ניתן את זה. אין שום סיבה. המלחמה הצודקת יכולה להתנהל עם אנשי הצבא שהתעשתו ועושים עבודה, והממשלה המופקרת הזאת צריכה ליפול על כל חטאיה, על חטא ההפקרה של העוטף, על חטא ההפקרה בכלל של התקציב שנמסר עכשיו לידי הכספים הקואליציוניים, על חטא החיזוק של החמאס. אין סיבה אחת טובה שראש הממשלה הזה יישאר באפסותו, בנבלותו, כאשר יש אפשרות להדיח, אם על ידי מה שנקרא הדחה של קונסטרוקטיבית, או על ידי דרישה ליציאה לבחירות מיד ברגע שתהיה הפסקת אש נוספת. אנחנו חייבים לגייס כמה שיותר אנשים ונשים להצטרף לקול שאומר, אין שום סתירה בין מאבק ונאמנות למאבק לשחרור החטופים לבין